בוקר טוב חברים ובוקר טוב חברות. ID4 מושקת היום באופן רשמי בישראל. בטסט ולוג הזה, יותר נכון בבלוג ההשקה הזה, אנחנו ניתן לכם את כל הפרטים, נשתדל להיות עד כמה שאנחנו יכולים הדוקים עם הפרטים המדויקים. רגע לפני שנדבר על המכונית הזו, כמה דברים שצריך להסביר לגבי העתיד. ID5 תגיע לישראל כנראה עד סוף השנה הבאה, אולי תחילת 2024, יש הרבה משתנים. ID7 תגיע בעוד שנה וחצי, שנתיים, ככה הם מדברים. ID3, שכרגע נמכרת רק באירופה, ככל הנראה במתיחת הפנים הבאה, היא תגיע גם היא לישראל. מתי מתיחת הפנים הבאה? קשה לדעת, אפילו לדעתי פולקסווגן, אבל עולים הסיכויים שהמכונית הזו תגיע גם לישראל, אבל יש כמובן עוד זמן לדבר הזה. בועז, מה העניינים? זה עולם שכולו צעצועים. כן, זה, אנחנו זה, כבר זה דיברנו מדהים, על זה. זה מדהים, אחי. זה משהו מדהים. דיברנו על העניין הזה, לא? כן, ויש פה, כמה דברים שאני כבר מכיר מהדגמים של פולקסווגן, שהם שומרים על, על המסורת, על המורשת, לא יודע, תקרא לזה איך שאתה רוצה, על המוטיבים הרגילים שלהם, כן. אבל הם מתחילים להרבב פנימה לתוך העוגה עוד כל מיני פרודוקטים שעושים אותה בטעם מעט שונה ומעניין. בוא, צא. צא אלינו. למה צא? יש לי פה מזגן. אז תהיה במזגן. אני אספר לכם בשלב הזה כמה דברים. המכונית הזו מגיעה לישראל עם מערה סוללות אחד, כמו שפגשנו ב-ID5, כמו שפגשנו בסקודה, כמו שפגשנו באאודי, 77 קילוואט שעה. זה המערז. יש מערז קטן יותר, הוא לא יגיע לישראל, הוא פחות מתאים לישראל. גרסת GTX כרגע עם מערז גדול, גם היא בשלב הזה לא תגיע לישראל, אז נשארנו עם סוללה של 77 קילוואט שעה נטו, הברוטו הוא 82, דווח מוצר על ידי היצרן 519 קילומטרים בין טעינות. הם מבטיחים עדכונים בעתיד לא באוויר, אין כאן עדכונים באוויר, אבל העדכונים עלולים, או יותר נכון צפויים, לשפר טיפה את צריכת החשמל. טעינה DC 135 קילוואט, גרסה AC 11 קילוואט, בסיס גלגלים 2 מטרים, 77 סנטימטרים, לא מהגדולים בועז. לא מהגדולים. סטנדרטי, לא מהגדולים. אפילו קטן ביחס לתחרות. אורך 4 מטרים, 58 סנטימטרים, גם הוא לא מהארוכים, אבל הוא בסדר. רוחב 1.82 מטר, גובה 1.62 מטר. לפחות יש איזה נתון אחד שאני מנצח אותו, זה את הגובה. אתה לגמרי יותר גבוה. ועוד נתון שאני מנצח זה את המשקל. ועוד נתון שאני מנצח זה גם את המחיר. זה לא, אתה פרייסלס. לא, אני הרבה יותר זול. לא, אתה פרייסלס. נספר שרק ענה אחורית מגיעה לישראל כרגע, המנוע שפגשנו שוב פעם עם סקודה, 204 כוחות סוס, 8.5 שניות ל-100 קמ"ש, 31 קג"מ, 0.6. אלו הנתונים היבשים שיש לנו לספר על המכונית הזאת, שמגיעה לישראל בועז בשלוש רמות גימור. החל מחודש מרץ בשנה הבאה. יש כבר כמה בודדים. כן, אבל זה ליחידי סגולה שהצליחו לשכנע את צ'מפיון מוטורס למכור להם את המכונית, אז הם יקבלו את המכוניות האלה עכשיו, אחרי שהם חשפו את המחיר שלהם. אבל בוא נגיד שהמסה הגדולה, ומדברים על 1,000 עד 1,500 מכוניות בשנה, זה נתון מאוד מדהים. זה נתון יפה. מדהים בעיניי למכונית כזאת, 1,000 עד 1,500 מכוניות בשנה. אולי אני אצא החוצה, מה אתה אומר? אני מחכה לזה, אתה יושב לי שם וזה. יפה. טוב. שלוש רמות גימור. שלוש רמות גימור? כן. רמת גימור פרו, שנמצאת כאן. אתם רואים אותה כאן. ג'אנטים יותר קטנים, אני לא שואל. 19 אינץ'. נכון. הם מביאים כבר כסטנדרט בועז את כל הבטיחות. כלומר, אין שום הבדל בבטיחות בין שלוש רמות הגימור. רמת בטיחות אחת, כל השאר משחק באבזור. המחיר של גרסת הכניסה 215,000 שקלים, עוד רגע נדבר על העניין הזה. יש פה אישו. יש פה אישו, תרף נבין מה האישו. גרסה אמצעית. הגרסה הבאה, 256,000 שקלים, זה קפיצה של... קפיצה מטורפת. קפיצה יפה מאוד. השאלה אם יש גם קפיצה, אם יש הלימה בקפיצה במחיר לבין העלייה באבזור. אז אתה מקבל מושבים חשמליים, קבלת פנים אגב, גם משמאל וגם ממין, גם מושב של הנוסע וגם מושב של הנהג, שהוא הולך אחורה. מושבים
חשמליים כמובן. גג פנורמי יש בכולם, אבל לא, באמצעי... לא, לא, גג פנורמי יש רק מלא, יש רק ברמה גבוהה, או בכלל. רק באמת? ברמת כן, פה אין. מה עוד? בגרסה נכון, האמצעית... נכון, אז אתה מקבל כן. באמצעי פנורמי. בגרסה האמצעית אתה מקבל את ה... לא, גם באמצעית אין פנורמי עד כמה שהוא... אין שם. פנורמי באמצעית? תרף נגלה, לדעתי לא, רק וואו. ברמת הגימור הגבוהה. אוקיי. מה שאתה כן מקבל באמצעי זה גם שלושה אזורי אקלים, כלומר גם מאחורה. ועוד כל מיני פינוקים כאלו ואחרים, מסך של 12 אינץ'. מה עוד? שני גוונים, זה הטוטון שאתה רואה כאן. אפשר לשחק 10 או 8 צבעים בסך הכל יש להם פה? אני כבר לא חושב שזה טוטון, אני חושב שזה טון וחצי ו-0.5 טון. ו-0.5 טון, בדיוק. זה 1.5 טון ועוד חצי, 0.5 טון. ומערכת שמע משודרגת, היא לא מערכת שמע... ארמן קרדון. ארמן קרדון, אבל היא מערכת שמע שלהם, והיא משודרגת יותר רמקולים. לא, אה? לא, לא, לא. אבל הם טוענים שהיא מערכת שם טובה. הם טוענים, אני מת על הטוענים. הם טוענים שהיא מערכת שם טובה. הגרסה הבכירה הזו שנמצאת כאן, חישוקי 20 אינץ', גג פנורמי שלם, כבר אנחנו מדברים על 273,000 שקלים. כמה? 273,000 שקלים, אבל יש לי כוכבית על כל מה שאני אומר עכשיו. המחירים זה טריקי, כי המחירים תקפים לעכשיו. לכמה עשרות. עד ה-31 בדצמבר. כלומר, כמעט אף לקוח לא יקבל את המחיר הזה, בואו נהיה כנים. כי המסה תגיע במרץ, ואם המס יעלה במרץ, כל העסק יעלה בהתאם, אז אנחנו... אז מה ההיגיון לפרסם עכשיו את המחירים אם המכוניות בעצמן תגענה במרץ? אבל זה המחיר, עכשיו. הם לא יכולים, תשמע, הם לא יכולים לנחש. יכול להיות שתגיע ממשלה חדשה ויחליטו להקפיא. אז אי אפשר לדעת, אז אנחנו אומרים את זה כאן בצורה ברורה. זאת אומרת, הם אומרים... זה הם המחיר. טוענים. הם טוענים שזה המחיר, הם לא, הם גם מציגים שזה המחיר. נכון. ואז אומרים, אם יהיה, ולכשיהיה מס נוסף מטעם המדינה... הוא יעלה על כולם. גם שיהיה לכל המותגים באשר הם. גם האחיות של המבית. אם יהיה דבר כזה, תוסיפו אותו ותבינו מה המדינה לקחה מעבר. נכון. אבל מה אנחנו מציגים, מה אנחנו רוצים על המכונית, זה המחיר שאנחנו רוצים על המכונית. יש לגרסה הזאת גם מערכת שנקראת, אם אני לא טועה גם לגרסה האמצעית, אבל אני לא סגור ב-100%, מה שנקרא Travel Assist, זה מערכת סמי-אוטונומית כזאת. היא כן, שומרת... היא ברמה של 2.5 כבר, עד ה-2.5. נכון. נכון. בעצם היא מוסיפה את הטראבל אסיסט, זה סטייה, לא, מרכז נתיב. שמירת מרכז נתיב. אבל ממהירות אפס. אני חושב שזה ממהירות 20 קמ"ש. ממהירות אפס. אפס? אוקיי. כן, בדקתי. אוקיי. וגם... זחילה בפקקים. זחילה בפקקים, אבל בלי הגבלת זמן. כלומר, לא אחרי 3 שניות, לא זה. שזה מתנתק ותחזור לדוושה ועוד ועוד. כלומר, אתה יכול להגיע לפקק שעומד שעה והאוטו יחכה. אמת. התנועה תתחיל, תתחדש, גם הוא יתחיל לזוז בלי שתצטרך להזכיר לו, אלא הוא יזהה לבד שהתנועה התחדשה. בוא נדבר זריז על העיצוב בו, אז הם קוראים לזה עיצוב החיוך, ככה הם קוראים לזה, זה עצת העיצוב. הפרצוף המחייך, אה? המחייך. כן, הם רואים כאן זוג עיניים, אתה רואה, הם רואים כאן זוג עיניים. אגב, בגרסה הבחירה... זה חידוש שהוא רק בפולקסווגן שרואים זוג עיניים, כי בכל המכוניות האחרות בעולם... זוג שיניים. זוג הפנסים החיצוניים הקדמיים הם לא זוג עיניים. הם זוג של משהו אחר. מה שהם אומרים, עיניים, תראה, בגרסה הבחירה יש את התלת מימד, המנורה הזאת שזזה ומסתכלת. זה ההבדל. כן, בדיוק. זה ההבדל. IQ Light רק ברמת הגימור הגבוהה ביותר. וזה חלק מהמחיר, ה-IQ Light הזה. אבל זה לא מטריקס, אגב. אוקיי. זה לא מטריקס, כלומר, היא לא יודעת לכבות פיקסלים. לזהות פיקסל ולכבות ממול כדי לא לסנבר. מה קורה מאחורה עם התאורה? גם, כמובן, לד, בגרסת הכניסה אתה מקבל גם תאורת לד מלאה. מאחורה, אם ראיתם, כן, יפה, ראיתם את הסרטון על ה-ID5, אז התאורה תלת-מימדית הזאת נפתחת גם עם כל מיני צורות וכל מיני... תקשיב, אתה עשית התמחות? אתה באיתות או מה? אני רציתי איתות, כן. אנחנו רק חצי. כן, כן, אני באיתות. אני באיתות. אתה עשית התמחות חשמלית? כן, כן, אני איש... אתה בוגר מחלקת ההנדסה לחשמל של... הפקולטה לוינקרים של פולקסווגן, כאילו. קוראים לזה וינקר. הפקולטה לוינקר, למרות שבאנגלית זה נקרא... וינקר פקולט. בלינקר, כי זה בלינק, זה ממצמץ, בלינקר. כשאומרים תלת ממד, אז אפשר לשחק עם 3 מצבים, וזה או הולך וחוזר, או מתחיל מפה לשם. כן, זה נחמד כזה. תאותת רגע. או שתדליק אורות. כן. זה יותר נחמד, לא? זה האיתות. זה 4 וינקרים. כן, אלה האיתותים, בסופו של דבר. נכון. אני מאוד אוהב את הלבן שהם הלכו, כולם הולכים על השחור, כן, הולכים על
אנודייז השחור, דווקא הלבן. אל תדאג, כל סדנה ישראלית שמחברת את עצמה, כמו סקודה, מיד ישימו לך את הכל בשחור, כדי להחליק את זה ולהעלים את זה. שמע, העיצוב החיצוני שלה, כי הם רצו גם להבדיל מגרסת ה-GTX במידה מסוימת, אז העיצוב החיצוני, בעיניי, מאוד מאוד אלגנטי. מאוד אלגנטי. מאוד יפה. הם צריכים, בוא נשאל רגע איפה היא יושבת, הרי מעליה יש אאודי Q4, שלדעתי... אני חושב שהיא אחות, היא לא מעליה. ה-Q4 יושבת איתה, אין יהיה קשה בתיתה. לא, מבחינת ה... טוב, הפלטפורמה, אותה פלטפורמה, מנוע אותו מנוע, מערה סוללות אותו מערה סוללות. מבחינת ההיררכיה, סקודה, פולקסווגן, אאודי, היא חופפת בגרסת הכניסה. לדעתי, אם אני לא טועה, סקודה מסתיימת ב-220 ומשהו אלף שקל, הגרסה הבחירה ללאונג', אם אני לא טועה. זאת מתחילה ב-215 ומסתיימת ב-270... 73 אלף שקלים. שזה הרבה כסף. שזה כמו האניה קופה, RS או מה שהיית בו. ולכן לדעתי מדובר בגרסת הקצה בו אז יקרה. מחיר קצת שמה, גבוה. שמע, הם די שוו אותה מבחינת המידות שלה והשימושיות שלה לטיגואן. הם אומרים, מי שנוסע היום בטיגואן, האוטו הזה מאוד מאוד מתאים לו מבחינת הפונקציונליות שלו, של הטיגואן. נכון. אני חושב שזה, אני לא מסכים בנקודה הזאת. אני חושב שלטיגואן יש את המקום שלו ואת הכבוד שלו. טיגואן הוא SUV אמיתי, כלומר קובייה כזאת, כמו שאתה רוצה לראות SUV ג'יפוני. זה פחות ג'יפוני, זה יותר מתאים לעולם של החשמליות החדשות. בוא, אז אני כבר איבדתי את מה זה ג'יפוני. נכון, זה כמו הדיון שהיה לנו עם טסלה מודל Y, אתה יודע, כזה, מה זה SUV? מה זה בכלל? בדיוק. טוב. ידיות מעניינות. עושה משקועות, אני קורא להם. כן, אבל, אתה יודע, נגיעה כאן, גם כן אמורה מן הסתם לפתוח. שמת לב מה קרה שפתחת? רגע, סגור. זה נפתח. לא, תסתכל. תסתכל, אני אתקרב שם. לפתוח. פתח את הדלת. אני מקווה שאני סגור על הנקודה הנכונה. הופ, אתה רואה את האור? כן. עכשיו, האור הזה זה סוג של... הנה. כן, כן. זה סוג שהמכונית מדברת איתך, למה בכל סיטואציה מסוימת, האור הזה שונה. כשהטלפון מצלצל, הוא מואר. שאתה מאותת, הוא מואר בצורה מסוימת באזור היחסי. שיש לך הוראת ניווט, הוא גם. מעבב לכחול למשל. כלומר, המכונית מתקשרת איתך שזה מגניב. אבל העניין... וזה לא קיים, אגב, באחיות שלה, לא זאת ולא זאת. העניין הוא שזה נכון וטוב רק לתפעולים שגרתיים רגילים. אני לא יודע מה קורה בחירום. בחירום, אדום, הכל מעבב אדום. כן? אני די בטוח. אם אתה נכנס למצב חירום, זה אדום? אני די בטוח שהכל מעבב. אם נכנסת שיחת טלפון, הוא גם מראה לך שיש שיחת טלפון. אם... זה נחמד. אם יש איזו הוראת ניווט כזאת או אחרת, הוא גם מראה לך, שים לב להוראות הניווט, אתה צריך לפנות כאן ימינה או שמאלה, משהו ברמה הזאת. תאורת אווירה בכל פינה. עכשיו, בשלב הזה, בועז, יש לנו פה מושבי אור אלקנטרה, תקשיב, מעייפים שיש, אני באמת אומר לך. הם פשוט יפהפיים. בשלב המתקדם, אנחנו נקבל אותם גם בשחור קומפלט, אבל אל תזמינו בשחור קומפלט. קחו על המגוון צבעים. יש להם בלבן אפור, אני אוהב את הלבן אפור, כפיר. את הידית הזאת. כן, יש, בוא נראה שם באחת הגרסאות. נראה לי ששמה. אגב, זו הגרסה הבחירה, גג שמש, פנורמי מלא, אטום. אם שוחח, אם שוחח. בואו, אם אני אמצא פה את ה... באמצע. באמצע? באמצע, לא, באמצע יש תעלת... יש תעלת בלאומיר כזאת, אתה רואה פה באמצע? ציון בטיחות משרד התחבורה. כי האוטו לא זה. אל תניע אוטו שלא תיסע בטעות. לא. המפתח איננו מזוהה. המפתח איננו? האם המפתח מזוהה עכשיו? כן. תבדוק. מה קורה איתך? בובה, הנה הוא מזוהה. פתחתי. פתחת. אוי אלוהים, הקודן הזה כבר, אוף. טוב, הגג, אבל הוא רשת לא אטומה לגמרי, אגב, שתדע לך, אבל גג פנורמי גדול ויפה ומרשים. סקודה. כל הדבר הזה, לא, גם קופרה, גם סיאט, כל הדבר הזה הוא פולקסווגן קלאסי. נכון. מה שהחליף פעם את המתג הזה שזז, אז זה חדש בפולקסווגן וזה ככה. ההגה, אותו דבר שראינו. הגה יפהפה, אגב. הגה יפהפה, אבל ראינו אותו עכשיו בכל המכוניות החדשות. אמנם שלושה חישורים, אבל הם ביטלו את כל הבקרות כאן, העבירו את הכל לכאן, כאשר הכפתורים החשובים ביותר, וסליחה שאני קופץ, הם הכפתור הזה של הטראבל אסיסט. כן. של מרכז נתיב, מרחק מהמכונית שלפניך, כל ההתראות וכל הדברים ששומרים עליך בנסיעה. למה לא חייב?
חשמלי. לא חשמלי, אבל כאן יש לך את כל הזיכרונות שדיברת, וזה מאוד כן. מאוד נחמד. אמרתי את הוולקאם הזה שהוא זז, וגם הצד השני, והוא... רצית להראות את המשאבים האחר. זה חשוב, תדע למי. אגב, לכולם. זה נוח שהכיסא הולך אחורה, ואתה לא צריך להידחס לתוך הכיסא. ברור, ברור. ויש זיכרונות, אגב, גם? ברור, כן, כן, כן. כן. אני זוכר שאתה בחור נחמד, ובזיכרון השני שלי אני זוכר שאתה גם בחור יפה. אתה דוחס אותי פנימה. יש לי שני זיכרונות, אתה גם נחמד וגם יפה. בוא נראה רגע את הצבעים הנוספים שיש, לא החיצוניים, אלא הפנימיים, מראות גדולות. אנחנו ניקח את המכונית למבחן, זה אותו צבע שיש שם, בוא נראה מה יש לנו כאן. גם זה אותו צבע, טוב, קיים עוד צבע. לא, אנחנו, בוא, אז הכל אותו צבע ברכבים כאן. בעצם, לא. יש פה איזה אפור כזה, בוא. או שזה לא, שהתאורה פה קצת מטעה אותנו. כן, התאורה מטעה, זה לא אפור. זה שחור. אבל יש עוד צבע חוץ מהחום הזה? כן, והם יפתחו עוד צבעים. בסך הכל יש למכונית עצמה גם כן כמה צבעים. פעם היה אפילו צהוב, אבל הם ביטלו את הצהוב החיצוני. חבל. והיא תהיה באדום, בכחול, בשחור, בלבן. סליחה? אנחנו, כן, אוהדי מכבי. לא, אתה פגשת אותי והמכונית שלי הייתה באיזה צבע. אתה נדיר. צהוב. אזור אקלים כאן, בגרסה הבחירה, שני שיקי USB, זה קצת נמוך, כאילו זה מאתגר נורא. אתם מקבלים פה את הידיות שיהיה לכם נוח, חיבור לאיזופיקס. אתה צריך לרחון ממש כדי לתפעל את זה? לא, אבל כן, זה טריקי קצת. תכניס עוד רגל, שב, ותנסה לתפעל את זה עם יד ימין שלך. כן, כן, צריך פה... אתה צריך ממש להתכופף, אה? צריך להתכופף, כן. אבל זה נותן לך הרבה שטח כאן. בוא נראה מה קורה מקדימה. בוא. לא טרקת, לא נקשת, מה, איך, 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 איך... לא, אנחנו ניקח למבחן. תקשיב, אני חושב עליך בקטע של... אתה מניח את הראש שלך על הקרית בסופו של יום, ואתה אומר, איך, לא טרקתי, לא נקשתי. זה אמור להיות עם... רגע, לא, לא, לא. לא, ככה, משהו, רגע. לא. אנחנו קרובים מדי. או, זה אמור להיות עם בעיטה כזאת. לדעתי אנחנו קרובים מדי? פעם זה לא הצליח לי, בוס. לדעתי אנחנו קרובים מדי? אני מרגיש מקולל. אולי המפתח צריך להיות בכיס שלך? אני חושב. גם זאת אפשרות, נכון. כן, כן, זה הגיוני. אבל הוא שם. אבל הוא שם. אבל יש פה בגרסה הזו גם במחוות רגל. כן, כי ההיגיון הוא שאתה בא עם השקיות והמפתח בכיס שלך, ואז אתה עושה ככה וזה נפתח. תם עידן, פתח גדול, תם עידן... די גדול ועמוק, אני לא סגור על כמה ליטרים, תסלחו לנו. אני אבדוק לך. לא, לא חייב. למה לא? תבדוק. בוא נעבור קדימה. אגב, המשטחים כאן מאוד נעימים. פה אז הוא איש כזה שבודק. גם פה אתם רואים את הזיכרונות. כל התאורה ההיקפית כאן, יש את הפס הזה, אתם רואים? זה מפה, כל הדרך הולך. תלף ננסה להדליק. בועז, מערכת המולטימדיה, אתה כבר התנסית בבית דיבאז? רגע, תן לי רק לתת לך את התא מטען, כי הבטחתי לך. גם פה אתם רואים את תאורת אווירה, אפשר לשחק פה עם כמות גדולה של צבעים. אין פה, כל האזור הזה מאוד נקי, אין פה את המיזוג אוויר זמין כמכני, אבל כשאתה מדליק את המכונית, ישר התפריט של המיזוג נפתח. ואז אתה יכול לשחק עם הדבר הזה? 543 ליטר. מכובד פלוס פלוס פלוס. מכובד מאוד. רגע, אבל התפריט שדיברת עליו, הנה, עכשיו אנחנו פה רואים את זה. רגע, חכה שנייה, אני רק עושה פה בריף. יש לנו כאן למטה את התא הזה. אין לנו מנהרה של הציר עיניה, אבל יש פה איזה תא, יש פה משהו שהוא... אין ליד. כן, אבל אין פה תא או משהו. אין פה איזה קופסה או משהו שאתה יכול להחזיר. כן, מוזר. לא. מה יש לנו פה? אפשר להוציא את זה, אני מניח. טעינה אלחוטית. כן. בכולם, בכל הדגמים. כן. טעינה אלחוטית לטלפון. דיברת על אנדרואיד ואפל קארפליי שהוא אלחוטי? אלחוטי. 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 אל חלל. נכון, אל חלל. זה אומר שהם זזים קדימה וזה יפה. פה הם עיצבו איזה משהו כדי לשים כל מיני חפצים כאלה או כאלה. מה זה, אתה שרק? זה. יו. כן, זה המפתחות לכל. לא רק זה. כן, זה הטעינה. כאן אנחנו כבר מכירים את התרגיל הזה שלהם, מסך קטן, 5 אינץ'. שמציג רק את הנתונים שחשובים לנסיעה. אינפורמטיבי. כן, מהירות, מצב סוללה ודברים כאלה, זה אתה מקבל את המינימום של המינימום. החיים האמיתיים פה. תצוגה אלית? אין. אין, אין, אני לא אתחפש, אין. ברור שאין, אין פה פתח. לא, אין. אין. מערכת המולטימדיה בזריזות, פה אנחנו מקבלים 12 אינץ', הגרסה הבסיסית היא 10 אינץ'. נכון. עברית. מלאה? מלאה. מיזוג? במנוחה. יפה. אוי, זה היציאה שחיכיתי לה. אני יכול לבחור פה את האזור.
שאני רוצה למיזוג במנוחה. כן, למשל, יש פה שני אזורים. חימום שמשות אוטומטי. שמשות. זה לא שהוא מרגיש קור, הוא אוטומטית. אם אתה רוצה, בדיוק, אהבתי. הטמפרטורה יורדת. כן. חימום למושבים. יפה. יפה. Air Condition Off, אנחנו יכולים להפעיל אותו. ואז Smart Climate. כן. Classic Climate. Classic. תראה, אתה רוצה לעשות קלאס? אתה כזה קלאסי. אני איש קלאס. אתה איש של קלאס, כולך קלאס. אבל פה ממש אתה יכול לשלוט... טוב, זה... תלוי במה אתה נמצא. אם אתה בקלאסיק, אז אין לך בקלאסיק דברים מיוחדים. אם אתה עובר לסמארט, אתה יכול לקבל ידיים, רגליים, אוויר, צרכים או מהיר. צריך להגיד שזו המערכת האחרונה, החדשה ביותר שלהם, שתעבור כל הזמן עדכונים. הם מדברים על כך שגם ברמת... העדכונים שהם לא באוויר, אבל הם הצליחו לשפר את צריכת החשמל ולהעלות קצת את הדווח, כי זה כל הסיפור של הניהול סוללה. אתה יודע, לגיקים לקבל מכונית שהיא לא אובר די אר, עם עדכונים אובר די אר, קצת מבאס. זה מבאס את הגיקים. גם אותי זה מבאס. כן, אתה אוהב אובר די אר? מה, למה לא? אתה נכנס למכונית, מקבל התראה, יש עדכון, לוחץ, הוא מעדכן. למה אני צריך ללכת למרכז שירות, להתחבר למחשבים? אז כנראה שהם לא פתחו את זה עדיין לנו. לא, אין. תראה, אחת הבעיות הגדולות של מדינת ישראל, וזה לא קשור לפולקסווגן, זה קשור לכל יצרני, כן, לכל יצרני הרכב, וגם הטכנולוגיה של תקשורת, אם זה למחשבים, לפטופים, אייפדים, טלפונים, מה שאתה רוצה, זה תדרים. מי ששולט בתדרים במדינת ישראל זה הצבא, המשטרה. אבל ה-5G כבר אישרו את זה עד כמה שנים. לא, ה-5G זה שיטה, אבל מי ששולט בתדרים עצמם, אתה רוצה בתוך ה-5G, זה תדר מסוים, כדי להתחיל לקבל ממנו את כל ההורדות של הדברים המסוימים, ועכשיו באה המדינה ואומרת לך, משרד התקשורת, אומר לך, אין, לא יהיה. התדר הזה שמור לתקשורת עם חוצנים ב-2049. אבל עכשיו אנחנו ב-2022, החוצנים עוד יגיעו. לא מעניין אותי, אין לך את התדר הזה, חפש את החברים שלך. תאורת אמביאנס, בוז, למטה, בכל מקום, גם שם, אני מאוד אוהב את זה. אגב, ראיתי את זה בפעולה. כן, ניתן, דרך אגב, אם אתה כבר מדבר על התאורות, תסתכל את זה, אפשר לשנות גם את הגוונים. וגם את הממשל, את ה... הוא אומר לו, מה זה? זה טוטון. נכון. יפה. החלק העליון צהוב, החלק האמצעי ירוק, והחלק התחתון של הרגליים גם צהוב, למשל. אני יכול גם כאן לשחק עם התצורה, כנראה זה משהו שם. לא, אני צריך להפעיל את האוטו פשוט. כן, עם התצורה של המסך, נכון? כאילו, אני יכול לשחק כל מיני תפריטים. עשית משהו מדהים, אמרת עכשיו משהו מדהים. התאמות אישיות, הנה, ראית, התאמות אישיות. יש פה אפשרות, אני רק רוצה להזכיר לך, שכשדיברת על המסגן, זה משהו שקפץ לי, קיצור דרך מפה. המהירות של המזגן, המהירות... של הווליום, זה לא המזגן. של הווליום מכאן. כן, זה גם קיים. המהירות של המעבר, בדיוק. אבל הטמפרטורה היא נעשה דיגיטלית, אוקיי? עכשיו לגבי הזה, אתה יכול לעשות קסטומיזציה של המסך שלך לפי כל האפליקציות שיש פה. אתה אוהב לראות רדיו, ניווט, מזגן, טעינה, זה אתה יכול לסדר לעצמך, כמו שאתה עושה, לוחץ על אייקון, ומזיז אותו, ממש כמו בטלפון. אתה רוצה רק מהירות ושעון ומזג אוויר ומי האחרון שיתקשר אליך, אתה יכול לסדר גם את זה. כל מסך שאתה רוצה פה לקסטם לעצמך, אתה יכול לעשות את זה, וזה יהיה גם בדגמים האחרים של פולקסווגן, זה יהיה ברמה הכללית, שייך לכל המכוניות. יפה. אז ככה... זהו, אתה מרוצה? כן, בוא נסכם, ככה ניתן... לא פתחנו מכסה מנוע, לא כלום... לא, אין מה לפתוח, אנחנו נעשה את זה בטסט בלוק, פה אנחנו רוצים פרטים יבשים ולא להעמיס על הצופים שלנו. אז ככה, בסיכום מהיר, מערה סוללות 77 קילוואט שעה נטו, 82 ברוטו, הנטו מעניין אותנו 513 קילומטרים בין טעינות, מנוע אחורי 214 כוחות סוס. 204. ו-4, סליחה, כוחות סוס היו מתים. 214. לא, אז ה-204 זה הגולדן נאמבר הזה, יש אותו לכולם. כן, זה שכל ה... זה סך הכל מכונית לא גדולה, לא קטנה במידות. מומנט 36 כגם. חיה באמצע, 31. 36 לדעתי, ו-0 ל-100. 0 ל-100 באזור ה-8 שניות, נכון? בועז, מחירים, בזריזות, 215, 256, 273, דבר. 273,000 שקלים. עושה לי קצת מיחושים בבטן. אהבתי את מחיר הכניסה, אני חושב שהוא מחיר טוב. מחיר הכניסה יכול להיות סבבה לגמרי, באמת. לא הייתי מסתער על הגרסה הבחירה. עם רמת בטיחות כזאת, עם רמת אבזור, והמוצר עצמו הוא הרבה יותר איכותי. זה לא החיפושית של פעם. הם רוצים שזאת תהיה החיפושית החדשה, אבל זה לא החיפושית של פעם. היא הרבה יותר גבוהה ומוצבת וטכנולוגית. 215, אתה יודע, פעם היינו בקשקאי, ב-160, 170, מה פתאום, איך זה יהיה? היום
215 וזה מחיר לפני כניסה. ינואר, לפני ינואר. עזבתי ינואר רגע, 215 מחיר כניסה. היא תעלה, עם ינואר היא תעלה עוד עשירייה. ברור, בינואר הגרסה הבחירה תפגוש את ה-290. תתקרב ל-300. נכון. עכשיו אתה קולט, המכונית כזאת, לפני שמגיעה ID5, ה-ID7 ועוד גרסאות כאלה ואחרות, שהיא כבר מגרדת את ה-300,000 שקל, מתי פולקסווגן היו במכונית של 250,000 על משהו שהוא אמור להיות עממי? בועז, האווירה בשוק שאפשר לתקוע מחירים, האווירה בשוק, בהכל, אגב, כל האינפלציה, כולם מרגישים שאפשר לעלות, הכוח אצל הצרכנים, אבל כל עוד הצרכנים יונקים וקונים וקונים, וכמה מכוניות כאלה אתה חושב שתהיינה על הכביש בשנה הבאה, היא תגיע במרץ, כמה הם יעשו ממרץ עד דצמבר? יש להם מלאי, ברגע שיש להם... לא, כמה אתה חושב שהישראלים יזמינו? יזמינו. תשמע, פולקסווגן... 200, 400... לא יודע, לא רוצה לנבא. לא, לא, 1,000 לא יהיה, בטח לא במרץ. אני מאמין 400, משהו כזה, זה המספר פחות או יותר. אני חושב שהמחיר הכניסה הוא בסדר, הוא בסדר, האמצעי קצת גבוה, והגבוה הוא גבוה מדי. ככה אני חושב, אבל אתה יודע, בסוף כל אחד קונה מה שטוב לו, והחבילה שיש לו. רונן, רונן, יכול לבקש מהם שיחכו שנייה? כן, שנייה עם הזה, החבר'ה פה מקפלים על הראש שלנו. בדיוק. זה בדיוק הזמן שלנו, הקיו להיפרד. חברים, תודה רבה שצפיתם. בקרוב ניקח אותה למבחן. כן, נבין אותה. נעשה... כן, הם גם מדברים על חוויית נסיעה, נבדוק את הטווח שלה, נטען אותה, ונראה איך היא מגיבה גם אל הנושא של הטעינה. ומעניין מאוד, והכי חשוב, ברוכים השבים פולקסווגן. ברוכים השבים. יש להם כמה מוצרים, אבל ללא ספק זה אחד המוצרים. אגב, ככה לסיום, הם מחכים למכונית הזו, זו מכונית בעצם שנמכרת בצפון אמריקה, מערב אירופה. סין. וסין. בנגלה הזאת היא נכנסת לישראל, יפן ועוד מדינה. ישראל היא בין המדינות הראשונות שמקבלת אותה. בוא, אתה אומר מערב ארצות הברית ואירופה. לא. צפון אירופה, צפון אמריקה ומערב אירופה. אנחנו בדרך כלל מקבלים עם אירופה. כיסית את כל המדינות פחות, מה נשאר? בוא נגיד שהיא מגיעה לכאן לא באיחור אופנתי, כי הכיוון היה להוריד את פליטות המזהמים של פולקסווגן באירופה ולהכניס אותה לשם קודם, ואנחנו מקבלים אותה סמוך למועד שהיא משווקת שם, שזה בסדר. זהו חברים, תודה רבה שצפיתם, אנחנו נתראה בבלוג הבא, ואל תשכחו, בואו לאינסטגרם שלנו, בועז קורפל. כפיר קשריין, נשתמע בבלוג. מה, אתם לא באינסטגרם שלנו? איך זה יכול להיות? מעליב, אבל בסדר. לא, לא. בואו לאינסטגרם. אני נעלב, אתה תגיד לי לא להיעלב. אתה לא תיעלב, יש לך שתי תכונות, זה מזכיר לך. אתה גם... ספן. וגם. לא, אתה גם ספן וגם תותחן. זה תכונות שגילינו לאחרונה. ביי חברים, להתראות.